שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-27 במאי 2009, יום רביעי, שעת צהריים בחוף גוטה ועד קבר השייח. השידור של היום בא להרגיע את כל אלו שלא הספיקו להגיע לים ושמעו שיש גלים, אז הנה לפניכם, זה מצב הים, זה מה שהיה, הגלים מתחת ל-30 סנטימטרים, בשפה המקצועית גלים נמוכים אלו נקראים מדוות, גלי רוח נמוכים שנשברים על החוף. אם כך, התחזית ששודרה אתמול בשידור היומי קבילה גם לימים הקרובים, ללא שינוי בטמפרטורות, גובה פני הים נמוך מאוד, ללא תנאי גלישה. אבל למרות זאת מזג האוויר חם ונעים, השמיים בהירים, הים בצבע טורקיז, והמים צוננים, מומלץ ללכת ולשחות, ליהנות מהרגע. חג שבועות שמח, להתראות.